שלום לכולם, אנחנו היום נלמד את השיר חדר מדרגות של אבי אברומי. אנחנו נלמד את הפתיח היום. בואו נתחיל. Okay, אז אנחנו מתחילים במיתר שלוש פתוח. אנחנו בורטים עליו בעזרת המפריד שלוש פעמים מהירים כאלה. ככה. אחרי זה אנחנו סוגרים עם אצבע שנייה את מיתר 3 שריג 2, פורטים פעם אחת, יורדים למיתר 2, פורטים פעם אחת, סוגרים עם אצבע, עם אצבע אחת את שריג 1 מיתר 2, פורטים 1, הולכים לשריג 3, 1, שריג 3, ואז אנחנו עושים אמרון על שריג 1, שזה בעצם ככה. אנחנו פורטים פעם אחת עם המפרט ואת כל השאר עושים עם האצבע. אוקיי, עשינו את זה, ואז אנחנו עולים למיתר 3 פתוח וגומרים את החלק, הזה עם מיתר 3 סגור בשריג 2. אוקיי, נדגים איך זה אמור להיראות, להישמע. זה חלק אחד. חלק שתיים זה אותו דבר, רק שבסוף שלו זה ממשיך לפשוט ככה, כאילו פשוט אני עוזב את היד, עוזב את האצבע. אני אדגים. זה פשוט. אוקיי, אני מחבר את שתי הקטעים האלה יחד. אוקיי, הקטע השלישי זה כמו הקטע הראשון, ממש אחד לאחד. זה. אוקיי, עכשיו בקטע הרביעי שלנו, הרביעי והאחרון, יש לנו פה קצת כמה שינויים בסוף, ממש טיפה, לא משהו קשה. אנחנו עושים אחרי האמרון. אחרי האמרון הזה אנחנו ישר סוגרים עם האצבע השנייה את שריג בשריג 2 מיתר 3, פורטים 1 ופורטים 1 ויורדים למיתר 2 פורטים 1, מיתר 2 פתוח. זה נשמע ככה. לא קשה. עכשיו אני אחבר את כל הקטעים.